היי, מה קורה חברים? מוסי קוניקוב איתכם. היום אני רוצה לדבר על מצב שהוא מאוד מאוד חשוב למי שרוצה לשפר את היכולת שלו להגן על עצמו. קוראים לזה באנגלית מצב 50-50, איך זה נראה? פה, בעצם זה מצב שיכול להיות שהיה מכות, תפס חולצה, מגיע לטווח כזה. אוקיי, בעצם יד אחת שלו מתחת לבית צ'כי שלי, ויד אחת שלי מתחת לבית צ'כי שלו. זה פחות או יותר המצב. אוקיי? עכשיו, עוד פעם, יד מתחת, יד מעל, תופס, חזה נוגע בחזה. עכשיו, במצב של הגנה עצמית, אני כל הזמן רוצה לקחת בחשבון שיש פה נשק, יש לו נשק, יש לו סכין, יש לו אקדח, אולי הוא יכול להגיע לאקדח שלי. אוקיי, אולי הוא יכול להגיע לאקדח שלי, אז לכן כל הדברים האלה צריך לקחת בחשבון. אז זה המצב. אני מעדיף לעמוד בעצם עם הגן שלי, איפה שהנשק שלי, רחוק ממנו, אוקיי? תנסה להגיע לאקדח, אוקיי, קשה לו, אני תופס לו פה, אני שולט לו על המרפק, קשה לו. מי שמאוד חזק הוא יצליח, אז לכן אני צריך להגיב, זה יהיה בסרטון אחר. אז אמרנו פה, אני צריך לשים לב שהוא לא מגיע לאקדח שלי, שהוא לא אולי מוציא, שולף איזה משהו, כל הדברים האלה אני צריך לקחת בחשבון. עכשיו, בעיקרון מפה אני יכול לעשות כל מיני דברים. אני יכול להפיל, אני יכול להגיע לגב שלו, שזה גם יהיה בסרטון הבא. כרגע אני רוצה רק נעשה שני תרגילים מאוד מאוד פשוטים וחשובים. הדבר הראשון, קוראים לזה באנגלית פאמלינג. בעצם זה אומר שאנחנו כל הזמן מחליפים מצב. אוקיי, תכניס את היד. הופ, הופ, בסדר, אני פה, אני שולט. אוקיי, אני רוצה פה שהיד שלי פה תהיה גבוה לגב שלו, תופס לו במרפק, אני שולט פה. לא צריך לשנות את הרגליים כל פעם, רק מה שכן קורה, הראש שלי מחליף צד. אז עוד פעם. הופ. הופ. זה היה אחלה תרגיל בתור הבסיס. אוקיי, פה זה גם, תרגישו את זה בכתפיים לאט לאט, זה תרגיל שהוא טוב. וגם אתם עובדים על כל הלחימה שלכם בטווח קרוב. עכשיו אנחנו ניקח את זה שלב אחד קדימה, נעשה את אותו תרגיל, לפני שנעשה את זה בתרגיל זרימה, באיזשהו מצב. אני פה, אני רוצה עכשיו לפתוח טווח, לתת מכות, להגיע לנשק שלי או לברוח. אוקיי, אז איך אני יכול לעשות את זה? מה שאני עושה מפה, אוקיי, נעשה את זה בצד הזה שתוכלו לראות. מה שאני עושה מפה, אני יכול לתת מכות עם הכתף שלי. אוקיי, אני פה. ברגע שהוא פה, אני נותן מכות עם הכתף, כמובן לפנים, אוקיי, אני יכול לדחוף עם הרגליים, פעם דוחף לפנים, דוחף לפנים, ואז מה שאני עושה, אני דוחף עם הכתף, דוחף, רואים מה קורה? יש פה טווח. אני צריך טווח כדי לתת מרפק, אוקיי? אם אני מפה מרפק אני לא יכול, אני יכול אולי יד פתוחה פעם לאחורה של הראש, אבל לא יודע כמה כוח לזה, יהיה לזה כי אני לא, אין לי מספיק טווח. אוקיי, אני יכול לתת, זה עדיף מאשר כלום, זה בטוח. אז אמרנו מפה, אני יכול לתת מכות עם הכתף לפנים שלו, שאגב, מי שעוקב אחרי UFC, התחרות של מגרגור מול סרוני, אז הוא התחיל לנצח בזכות המכה עם הכתף. בא, המכה עם הכתף, דוחף, מייצר טווח, פעם נותן מרפק. עוד פעם, נותן מכה, דוחף, מייצר טווח, בא מרפק, אני יכול לתת דחיפה להגיע לנשק שלי. אוקיי, בואו תראו מהצד השני. מפה, נותן עם הכתף, נותן מכה, דוחף, מרפק, אני יכול להגיע לנשק. אוקיי? רגע, אז בואו תראו את זה עכשיו מהצד השני מפה. דוחף עם הכתף, נותן מכות גם. כמובן, אם הוא מאוד גבוה אז אני לא אגיע לפנים, אבל מפה אם אני נותן את זה פעם דבר כזה חזק, זה יכול לתת לו איזה זעזוע קטן, דוחף, מייצר פה טווח, בא, מגיע עם הרפק. אוקיי, מפה דוחף, מגיע לנשק. עכשיו, דרך טובה לתרגל את זה, קודם כל להתחיל עם התרגיל הראשון, שזה פה. תכניס את היד. זה הדבר הראשון. אחר כך אתם עולים שלב, אתם מתרגלים פה. נותן דחיפה, מרפק. נותן דחיפה, מרפק. יופי. עכשיו אני, תן דחיפה, מרפק. חבטה. דחיפה, מרפק. אוקיי, עכשיו עושים את זה ככה אחד-אחד. אגב, אפשר גם לעשות עם פוקוסים. בסדר? אז מפה, עושים את הפוקוס.
פה אני נותן עם הכתף מכה, דוחף, נותן מרפק, אוקיי? דוחף, נותן מכה, בא המרפק. אגב, אפשר לעשות את אותו דבר על סק אגרוף, בסדר? אז אמרנו, זה מצב, קוראים לזה 50-50 בארצות הברית, באנגלית, כאילו 50-50, כי בעצם אנחנו שווים כביכול. יד אחת שלי מתחת לבית צ'כי שלו, יד אחת שלי תופסת במרפק שלו, ומפה אנחנו שווים, אפשר להפיל, אפשר לתת מכות, אפשר לטווח, לפתוח טווח, שזה מה שהראיתי לכם עכשיו. בסרטון הבא אני אראה לכם איך להגיע מכאן, להגיע לגב שלו, אוקיי? אז זה מצב שסופר חשוב שכל אדם שרוצה להגן על עצמו, במיוחד מי שיש לו נשק, צריך לדעת ולהכיר. זה דברים שכמובן חייבים לתרגל אותם מול התנגדות. זה שראיתם את הסרטון, זה בטוח לא מספיק. צריך להתרגל, לעבוד עם מישהו שהוא יותר חזק מכם, לתרגל את הדברים האלה. אז יהיה לכולם אחלה שבוע, יש לכם שאלות על הסרטון, תשאירו למטה, שיהיה לכם אחלה שבוע.